לפעמים אנשים שומעים את מה שהם רוצים לשמוע. ויש לי דוגמאות לזה בלי סוף. אני אולי אתן דוגמה אחת. בזמנו, לפני אולי 40-50 שנה, אבא היה הרב הראשי. הוא היה מאוד מפורסם, והייתה לו תוכנית ברדיו כל יום שישי במשך כמה דקות, שאני הייתי מקריא את התוכנית הזאת. והנה באו ושאלו אותו, בתקופה ההיא הייתה פריצות נוראה, שהיו נשים לובשות חצאיות קצרות מאוד, מיני. זה ממש פריצות נוראה. והיה, במיוחד זה היה לצערנו בצבא. נורא והיום. פריצות נוראה. ואז מישהו בא וטען שיחליפו במקום זה שאנשים ילבשו מכנסיים. גם מכנסיים זה פריצות. בפרט אם זה מהודק לגוף, ודאי שזה פריצות. וגם במכנסיים יש עוד בעיה, שלא יהיה כלי גבר על אישה. אבל מה? השאלה היא מה יותר גרוע. זה יותר גרוע או זה יותר גרוע? אז אבא ישב וכתב מאמר בנושא הזה, שבאמת המיני יותר גרוע. עכשיו, ברדיו, כשאני הקראתי את הדברים, זה היה, אבא כתב, כל מילה הייתה שקולה. הוא כתב ששניהם אסורים בהחלט, ושניהם איסור חמור, ובשום פנים ואופן אין להקל, לא בזה ולא בזה. אלא מה? שאם השאלה היא שעומדת לפנינו מה יותר גרוע, אז המיני יותר גרוע מהמכנסיים. ככה אבא אמר. מה הייתה התוצאה? לצערנו, יש אנשים שרצו לשמוע את הדברים האלו, רצו לשמוע מה שהם לכאורה מבינים, ואז ביום ראשון התחילו כל העיתונים לעשות חגיגה, שהרב אמר שמותר ללבוש מכנסיים, לנשים מותר ללבוש, ואז הוא אמר, יצא מיד נגד בצורה חריפה, חס ושלום, מעולם לא אמרתי דבר כזה, אני רק אמרתי שיש יותר גרוע מזה, אבל זה גרוע מאוד גם כן. אז לכן פה זה דוגמה שאני מראה שלפעמים אנשים שמחפשים היתרים, הם נתלים באיזה מילה קטנה של איזה רב, נתלים במילה שלו ומשתמשים בזה לרעה. אז אנחנו לא צריכים לתת להם פתחון פה. לכן אנחנו צריכים להשתדל גם בימינו, למרות שאנחנו לא חז"ל, ואנחנו לא גוזרים גזרות מדעתנו. אבל לפי צורך המקום והשעה, יש דברים שאנחנו נמנעים מלומר אותם. אבא תמיד היה אומר לי, שיש הלכות מסוימות, שהוא לא רוצה לדבר עליהן ברבים. אפילו שזה מותר. למה? כי הוא חושש שאנשים יפרשו את הדברים, ויסיקו מזה מסקנה, ידמו דבר לדבר, ויגידו אם זה מותר, גם זה מותר. אז לכן הוא היה נזהר בדברים הללו. וכן רבנים בקהילות בחוץ לארץ, בכל מיני מקומות, וגם בארץ, בכל מקום, כשהם מוצאים לנכון, לפי שיקול הדעת שלהם, כשהם רואים שחלילה, אם הם יתירו איזה דבר, יכולים לבוא לידי מכשול, הם צריכים לאסור. אני יודע שגם בענייני כשרות, הרבנים שמקפידים מאוד בענייני כשרות, אלה שנותנים הכשרים שהם מהודרים למהדרין מן המהדרין כמו שצריך, ישנם הרבה פעמים, אני יודע, דברים שהם מותרים ממש על פי ההלכה. אף על פי כן, הם מבינים שכשהם עובדים עם אנשים שלא מבינים בהלכה, ויתירו להם דברים כאלו, אז יש חשש שלאחר מכן הם יקלו בדברים אסורים ממש. אז הם עושים גדרים, עוד גדרים ועוד גדרים, וזה חשוב מאוד מאוד, וזהו מה שאומרים חז"ל, ועשו סייג לתורה. הרי ועשו סייג לתורה, דרבנן זה רק חכמים בעצמם יכולים. פה המשנה הזאת מדברת על כלל ישראל, עשו סייג לתורה. זאת אומרת, גם כלל ישראל, כל מקום, לפי המקום, לפי השעה, לפי הזמן, לפי האנשים, צריכים לדעת שלפעמים אנחנו צריכים לעשות גדרים לתורה.